תבחי ששמנות הוא עבר לי כבר פעם בתוך איזו חנות צעצועים או משהו כזה, כמו שעולים לו פעם על כבש מטוס, כמו שעוצרים מכונית בחריקה, כמו שעומדים לדעת מה עומד לקרות, כמו לפני המכה. בן אדם בלי מוסר, זו סיבה למסע, חליפה בסגנון הישן. מזירת הקרבות, שעתיים טיסה אל זירה אבות אבותה. נמל תעופה מלא יהודים מתאמצים להיראות אוניברסל. תן לי סיבה לחיות, הוא אומר, הוא מביט בתאריך 87 בסתיו. תכף יתברר שכולם נוסעים הלילה עד רומניה, ככה הוא אומר, ומיד מוסיף הכל חי מלמעלה. אז למה תוקף אותי פתאום אותו הפחד? כן, כמה זמן נשאר לנו יחד? נמל תעופה יד הדלפק, הוא חש איך ליבו מתופף, קוצר רוח נתקף, סיגריה בכיף, למרות שהפסיק לעשן. זכרתי תחנת רכבת, ערב חג, אני ילד ליד חיפה, יושב על סף שונה מכוס לימונה, סף 61. לאן כולם נוסעים? איפה בכלל חיפה? הכל התחיל לזוז, אפילו הרציף דעתי נטרפה. הכרזות במקול וחשמל באוויר, הכל לא נביא למחר. רומניה עוד אין גוף שאיחר לבוא, סתם אחד הוא יבוא. לא, הוא לא מעז להביט בי, הוא מביט חמו. כן תמיד היה מתבודד כמו היא, לא בהשפלות. אז למה תוקף אותי פתאום אותו פחד? אז מה נשאר לנו? אז למה תוקף אותי פתאום אותו הפחד? כמה זמן נשאר לנו יחד? אולי הוא שומע, אני יודע.